ואחר כך מקיא ואוכל עוד שלושה המבורגרים, כדי שיהיה מקום לשלושה. לא כי אתה רוצה לרדת, כדי שיהיה מקום לעוד שניים. עכשיו, זה מחייב שאתה תרד, זה מחייב שאתה תשמין. את איתי? זה מחייב שבן אדם ישמין, אם הוא אוכל המבורגר באמצע הלילה? זה מגדיל את הסיכוי לכך שהוא ישמין? מגדיל את הסיכוי. לא? אז מה שמגדיל את הסיכוי להשמין זה לא שהוא אוכל את ההמבורגר בלילה, שהוא אוכל מקום של אחרי זה. אז הבעיה היא בזה שהוא אוכל אחרי זה, לא שהוא אוכל את ההמבורגר ב-10 בלילה. אני רוצה שתביני את הפואנטה, זה לא משנה. אז אני מסביר לך עוד פעם, זה לא משנה מה את אוכלת, זה אפילו לא משנה כמה את אוכלת. זה עניין של הכנסות מול הוצאות. יש גוף, יש לו הכנסות והוצאות של מזון לתוכו, כמו חומר מסוים. יש לי עכשיו פלסטלינה, ואני מוסיף לתוך החתיכות פלסטלינה, מוציא מתוך החתיכות פלסטלינה. אם בסך הכל יותר הכנסתי מוצאתי, אז זה השמנה, זה כל הסיפור. זאת אומרת, הבעיה היא לא בזה שאת אוכלת ב-10 בלילה, ולא בזה שאת אוכלת שמשעמם לך. זה לא הבעיה. הבעיה היא שבסך הכל הכללי את יותר אוכלת, מאשר מוציאה, מאשר שורפת את השומן, או מה שזה לא יום. כן. אני רוצה שתביני מה העניין. זכותך המלאה לאכול ב-2 בלילה מה שאת רוצה. כולל הכל. השאלה היא אם את מסוגלת לקזז את זה מול משהו אחר. עכשיו, ככל שתאכלי יותר מאכלים, אז זה מגדיל את הסיכוי לכך שתשמיני בגלל הכמות, לא בגלל השעות. עכשיו, ודבר נוסף, ככל שתאכלי מאכלים פחות בריאים מבחינה תזונתית או מה שזה לא יהיה, הם מתפרקים אחרת, כל שאר הסיפורים האלה, ואז את גם צריכה לאכול עוד יותר פחות. ואת אם את אוכלת המון, לא אוכל בריא, אז זה לא בעיה. זאת אומרת, שלנהל תזונה זה כמו לנהל חשבון בנק, כמו לנהל עסק, כמו לנהל זוגיות אפילו. למה הפוך? למה הפוך? זה להפוך. לנהל מנהלים אותו דבר. לא, התכוונתי סוג של מערכת יחסים. לא משנה, באופן כללי זה עניין של סדר בראש, שבראש יש סדר, מה אני רוצה, X. כמה אני מוכן לתת עבורו, כמה אני מוכן להתאמץ עבורו, וכמה אני רוצה לקבל בתמורה. אבל יש שם איזה קשר. אני, מה שאני מנסה להגיד לך, שגם אם נפסיק לך את האכילה הרגשית, וגם אם נפסיק לך את האכילה של המבורגרים בלילה, וגם אם נפסיק לך את האכילה מתוך שעמום, את נהיה תישאר שמנה. כי זה לא קשור. כי את יכולה לאכול 3 ארוחות ביום, אוכל משמין ולהשמין. זה לא קשור בכלל. זה לא קשור. יש משהו בתפיסה של האוכל שצריכה לשנות. זה לא קשור. אתה יכול לאכול ארוחה אחת ביום שתגרום לך להשמין. וזה לא משנה אם אכלת בלילה או לא אכלת בלילה. תלוי מה איכות המזון שאכלת. דיינו כמה הוא יצא החוצה או כמה הוא יישאר אצלך. אבל זה מה שאמרתי עכשיו, ברור שזה משוקלל. ברור שזה משוקלל. את צריכה לעשות סוג של יעד. תראי, הכי קל זה להגיד לך אל תאכלי בלילה, אבל אז אני אכנסי לדיכאון ואתה תאכלי מהדיכאון. בסדר? כאילו, אתה יודע, אתה יוצאת עם חברים, לא תאכלי. כן, אז אתה יותר בדיכאון, אתה יותר אוכלת. תראי, בעיקרון, את צריכה לשמור על משקל, את כרגע רוצה לשמור על המשקל או לרדת מהמשקל? מה את רוצה? אוקיי. לשמור על המשקל זה דבר אחד, לרדת זה דבר אחר. לרדת זה אומר, או שאת צריכה לאכול פחות, ממה שאת באמת צריכה, או שאת צריכה להוציא יותר משקל. זאת אומרת, יותר ספורט. תבחרי מה קל לך יותר. וכמו עסק, כדי לשמור על יתרה אפס בחשבון, נגיד שאתה רוצה יתרה אפס, אתה צריך להכניס ולהוציא את אותו כמות. אם אתה במינוס, אז אתה צריך להכניס יותר מאשר להוציא. נכון? אתה צריכה לחסוך בהכנסות של המזון ולהגדיל את כמות ההוצאה של האנרגיה. ואיך אני בודקת את זה עם קלוריות? לא, מול עצמך. לפעמים לא רק קלוריות, על המשקל בבוקר. לא צריך, זה מאוד פשוט. אני אסביר לך משהו, גם בקטע של תיאבון, בעיקרון אתה מצטבר לך תבון לפי כמה שאתה אוכל יותר, כי זה עקבה היא X, אם אתה דוחף יותר, אז עקבה יותר גדלה, ואז אחר כך אתה מרגיש שכדי למלא את הכמות הבסיסית, אתה כבר צריך לאכול יותר מה שאתה צריך פעם. אוקיי? מבינה את זה? כן. ולהפך, מה?